בוקר טוב תלמידים ואורחים יקרים, קוראים לי עדי בן יאיר ואני עובדת במרכז אדמון ולילי ספרא למדעי המוח באוניברסיטה העברית. המרכז שמח לקיים את אירועי שבוע אמנות ומוח בשיתוף סינמטק ירושלים במסגרת אירועי שבוע המודעות למוח הבינלאומי. שבוע המודעות למוח הבינלאומי נועד להגביר את מודעות הציבור להתפתחות המדעית בחקר המוח ולהעביר את חשיבות קיומם של מחקרים בתחום. במסגרת השבוע ניתנות מדי ערב הרצאות מפי מדעני המרכז ומוקרנים סרטים המתאימים לנושא ההרצאה. את האירועים מקדימות הרצאות מדענים צעירים באכסדרת הסינמטק. אנו שמחים להזמין אתכם גם לתערוכה המוצגת פה בחוץ שנקראת תצריבים מן המוח, יצירות של אומנים שנוצרו בעקבות מפגש בין אומנים ישראלים לחוקרי המוח של האוניברסיטה העברית. אנו ממשיכים השנה את המסורת ומקיימים אירוע משותף עם המחלקה למדע וטכנולוגיה במנהל החינוך של עיריית ירושלים, אירוע שמיועד באופן בלעדי עבורכם, תלמידים מרחבי העיר. אני מבקשת להזמין לבמה את גברת מנון ארן, מנהלת מחלקת מדע וטכנולוגיה במנהל חינוך עיריית ירושלים. בוקר טוב לכולם. כאמור, אנחנו מדברים כבר על מסורת שאני חושבת של 5 שנים, של שיתוף פעולה בשבוע, לא יודעת מה הסדר, אז רגע, אומנות ומוח. יש לי נטייה לשים את המוח קודם, כי אני באה מתחום הביולוגיה, אז, ולשים את האומנות אחר כך, אבל זה אומנות ומוח. ואנחנו בשנים האחרונות, בתחילת המסורת, אנחנו הרחנו פה תלמידים מכיתות י' עד י"ב, תלמידי מגמות ביולוגיה, ולפני מספר שנים החלטנו שזאת הזדמנות בעצם לתת לתלמידי כיתות ט' טעימה מעולם המוח, שאני חושבת שלפי תוכנית הלימודים, אם אני לא זוכרת, אין הרבה התייחסות לנושא המוח בביולוגיה עד לסוף כיתה ט', אז הנה יש לכם הזדמנות לשמוע ואחר כך ליהנות מסרט על נושא של מוח. אני הבנתי שהיום ההרצאה עוסקת בעצם בקשר בין מה שקורה בתוך המוח שלנו לבין תחושת הזהות שלנו. אמרתי נכון? כן. אוקיי. וזה נראה לי נושא מרתק ביותר. אני רוצה להודות לשני הגופים שפועלים יחד איתנו לאוניברסיטה, למרכז לחקר המוח, השם לילי ואדמון ספרא מהאוניברסיטה העברית בגבעת רם, שזה בעצם רעיון שלהם שמובילים יחד עם הסינמטק, שזה הגוף השני שאנחנו עובדים איתו, ואנחנו שמחים ומתרגשים שתלמידי ירושלים, היום זה תלמידים ממערב העיר, מחר אותו אירוע, נושא קצת אחר, סרט אחר, יגיעו כמות דומה של תלמידים ממזרח העיר, מתיכונים במזרח העיר. גם את זה אנחנו עושים כבר מספר שנים, וזה באמת אירוע שהוא משמח ומרגש. אני מבקשת, זה המוח שלי כמורה עכשיו מדבר, אני מבקשת מאוד לכבד את המקום, את האירוע הזה. אני מציעה לכם בחום, אני יודעת שזה קשה לבקש ב-2019, אבל אני מציעה בחום לשים בצד את הטלפונים שלכם, את המחשבים שלכם, כי זה מחשבים לפני הכל ואחרי הכל, וליהנות ממה שמוצע לכם כאן. עכשיו, לגבי הזמנים, אני חושבת שאנחנו אולי צריכים לדייק טיפונת את הזמנים. יש לנו עכשיו הרצאה של 30 דקות, אנחנו נצא אחרי זה להפסקה של 20 דקות, ותשימו לב, כשאפשר להודיע להם ברמקול ויודיעו לכם ברמקול מתי חוזרים לסרט. אני מאוד מבקשת, אני מבקש עכשיו גם מתלמידים וגם מהמורים לחזור למקומות שאתם בהם יושבים כרגע. ראיתם, זה לקח לנו בערך 30 דקות או 20 דקות לסדר אתכם ככה, אז בואו לא נבזבז את הזמן הזה. אנחנו רק נשמח לדעת כמה זמן משך הסרט, כי יכול להיות שיש פה תלמידים מפה, יש הסעות, ויכול להיות שצריך להגיד מתי להגיע, והמורות צריכות לדעת, המורים צריכים לדעת.
הוא כמעט שעתיים. אוקיי, אז מהרגע שבעצם מתחיל הסרט, זה כמעט שעתיים לכל מי שצריך לוודא שההזמנה מגיעה. אני מאחלת לכם הנאה מרובה. תודה רבה למנון. לפני הצגת המרצה אני רוצה להודות לצוות הסינמטק על שיתוף הפעולה במימוש אירועי השבוע. תודה מיוחדת גם למנון הרן, שותפתנו במחלקה למדע וטכנולוגיה במנחי, שיזמה את האירוע וסייעה בארגונו. אני רוצה להציג בבקשה את יוראי רון. יוראי הוא סטודנט לרפואה במסלול מיוחד שכולל מחקר והשלמה דוקטורט. יוראי בחר להתמקד בחקר המוח במעבדה של פרופסור שחר ארזי, נוירולוג וחוקר בכיר בבית חולים הדסה. יוראי ירצה על האחר שבעצמנו ועל האפשרות להיות כפולים. אז לי קוראים יוראי, כמו ששמעתם. יש כאן מישהו שכבר ראה את הסרט? אוקיי. הסרט שאתם הולכים לראות נקרא ספיידרמן ו... ספיידרמן? כן, ממד העכביש, אני לא זוכר בדיוק את השם המפורט. סרט אנימציה. סרט מעולה, סרט מצוין, אתם תהנו ממנו, סרט כיפי. עכשיו, כשאנחנו חושבים על העולם הזה של גיבורי על, של קומיקס, בדרך כלל אנחנו זורקים אותנו לעולמות מאוד רחוקים, מאוד, זאת אומרת, עולם הקומיקס מאפשר לנו לחוות עולם שלא באמת קיים במציאות, עולם של סופר, סופר גיבורים, עולם של כוחות על, עולם של כוכבים רחוקים. והתקציר של הסרט, אני רק אקריא לכם ממש במילה ממה שהיה כתוב בתוכניה. הסרט שאתם תראו, גרסת האנימציה של ספיידרמן, שמציגה נער מברוקלין, שקוראים לו מיילס מוראלס, וזה חשוב, את אינספור האפשרויות של ממד העכביש, היכן שיותר מאחד, יותר מאחד יכולים לעטות על עצמם את המסכה של ספיידרמן. אז בדרך כלל כשאנחנו חושבים על, כמו שאמרתי, כשאנחנו חושבים על העולם הזה של קומיקס, אנחנו בדרך כלל הולכים רחוק לעולם של היקומים מקבילים, לעולם של, כמו שהתקציר מספר, עולם של הרבה מאוד אפשרויות. ואני פה בשביל להראות לכם שלא צריך ללכת כל כך רחוק, זאת תמונה טלסקופית של הגלקסיה, של כמה גלקסיות, של היקום שלנו. ואני רוצה היום להצביע, או להציע לכם, להסתכל על משהו הרבה יותר קרוב, על מה שקורה בתוך המוח ועל הדמיון בין שני הדברים האלה. זה תמונה מיקרוסקופית של כמה תאי מוח נוירונים שמדברים ביניהם, ואתם יכולים לראות את הדמיון בין הדברים האלה. ומה שאני רוצה בעצם לשכנע אתכם בחלק הראשון של ההרצאה, בכמה דקות הראשונות, אני רוצה בעצם, נתחיל מהחלק של הדברים שאנחנו יודעים, שיש לנו תשובות לגביהם, ואחר כך נמשיך לחלק השני של שאלות שעדיין נשארו פתוחות. ומה שאני רוצה להציע לכם, זה במקום לנדוד בראש לכל מיני יקומים מקבילים וכל מיני דברים רחוקים שנמצאים בחלל, אני רוצה להציע לכם ולהראות לכם לשכנע אתכם שהמוח שלנו כל הזמן בעצם עושה את זה בשבילנו. אנחנו לא צריכים ללכת רחוק, המוח כל הזמן עסוק בלייצר לנו כל מיני מציאויות חלופיות, אלטרנטיביות. ונתחיל בממד הראשון, הוא הממד הפיזי, הממד הגופני. אז ההקרזה הזאת, לא הייתי צריך לחפש הרבה בשביל למצוא אותה, זה הקרזה של הסרט ספיידרמן 3, שיצא לפני די הרבה שנים. והיא ממחישה בצורה די יפה את העולם הזה, או את האלמנט שקיים בהרבה מאוד סרטי גיבורי על, של הכפילות. העניין הזה שיש מישהו, אבל הוא גם מישהו אחר, הוא גם משהו אחר. זה תכונה של הרעים או הנבלים בסרט, וזו תכונה גם של הטובים. והתמונה הזאת למשל, כשמישהו בעצם עומד ומאחוריו נמצא משהו שהוא הוא, אבל הוא לא בדיוק הוא, מזכירה לנו, לאנשים שמתעסקים בתחום הזה או פוגשים חולים, בבית חולים או במחלקה הנוירולוגית, כל מיני מצבי מחלה שיכולים לקרות לאנשים בכל מיני מצבים שונים. אז אני אסביר לכם עכשיו, אני אגיד לכם במילה, למשל על מצב שנקרא באנגלית, feeling of a presence, שזה בתרגום מילולי, הרגשה של נוכחות. חולה אפילפסיה למשל, בדרך כלל מה שנהוג לחשוב על חולה אפילפסיה זה שיש להם התקפים של פרקוסים, שהם לפעמים מתקשים לעמוד על הרגליים וכל הגוף נמצא באיזשהו מצב של רעידה, אבל יש הרבה מאוד התקפים והרבה מאוד סוגים של אפילפסיה ולא כולם מתבטאים ככה.
ובחלק מההתקפים יש כל מיני תופעות מוזרות אחרות. כמו למשל התופעה הזאת, אנשים מדווחים שהם הולכים ברחוב למשל, והם מרגישים שמישהו הולך איתם, תמיד מאחורה, תמיד צמוד לגוף אליהם, והוא הולך איתם והם מסתובבים, וכמובן שאין שם אף אחד. וזה משהו שחוזר על עצמו, אנחנו רואים את זה הרבה מאוד במחלקה, איזשהו מין סימפטום שיכול לקרות גם לאנשים רגילים מדי פעם, אבל בדרך כלל מקושר למצבי מחלה. עוד דבר שאנחנו יכולים, עוד כל מיני מצבים כאלה שיכולים לשנות את איך שהגוף שלנו מרגיש ביחס אלינו, אני אזכיר כאן שלוש תופעות שאנחנו, הן אולי נדירות יותר, אבל עדיין מתוארות בספרות. אז מה שאתם רואים בעמדה מספר A זה מה שנקרא אוטוסקופיה, שזה מצב שבו בן אדם מרגיש שהוא יכול לראות ממש, לא לחשוב על זה, אלא ממש לראות את העולם מנקודת מבט של מישהו אחר. יש לו איזושהי מין תחושה שהוא נדד למקום אחר, והוא מצליח, הוא רואה פתאום את העולם מנקודת מבט של מי שיושב בסוף החדר. וזו תחושה מאוד מבלבלת, אתם יכולים בטח לחשוב על זה. מה שאתם רואים בעמדה השלישית, ב-C, זה מה שנקרא חוויה חוץ גופית. חוויה חוץ גופית זה בדרך כלל, לרוב, זה לא בהכרח, אבל לרוב זה אנשים שנמצאים באיזשהו מצב שכיבה, והם מרגישים שהגוף שלהם יוצא מעצמם, ובדרך כלל, לרוב מתרומם למעלה ונמצא איפשהו בחלל. הם לא רואים את העולם מנקודת המבט של הכפיל שלהם, אבל הם מרגישים כאילו הגוף יצא מעצמם ונמצא איפשהו מרחף בסביבה למעלה. ואולי הדבר הכי מורכב זה מה שאתם רואים בסצנה, בפאנל האמצעי, שזה מה שנקרא היאוטוסקופיה. כמובן לא צריך לזכור את השמות באנגלית, אבל המצב הזה הוא מורכב כי זה מצב שבו אנשים רואים כפילים של עצמם, אבל הם לא יודעים למקם איפה הם נמצאים ואיפה הכפיל. מקרה מאוד מעניין שפורסם בשנת 2006, לפני 13 שנה, תיאר בן אדם בן 41 שבעקבות גידול במוח, היה רואה תמיד חמישה כפילים שלו. והוא לא ידע, הוא לא יכל למקם או לדעת מי מהם זה הוא. הוא תמיד ראה אותם, וזה תמיד היה בצד ימין, כי הגידול היה במקום מסוים במוח שהשפיע רק על צד ימין שלו. ובצד ימין הוא תמיד ראה איזושהי כפילות של עצמו. עכשיו, איך הדבר הזה קורה בעצם? אז שוב, אני לא אכנס לפרטי פרטים, אבל בסופו של דבר אנחנו נהוג לחשוב שהגוף שלי, או התחושה שלי שאני נמצא בתוך גבולות הגוף, זה דבר שהוא קבוע, חקוק בסלע. אבל זה לא נכון. יש לנו בגוף, בראש, במוח, מרכז, מה שמסומן פה בעיגול, זה נקרא temporoparietal junction, על שם שתי האונות שביניהם האזור הזה נמצא. והאזור הזה זה בעצם מרכז שמאפשר למוח שלנו למקם את התחושה של הגוף בתוך הגוף. אני יודע שזה נשמע מוזר, אבל כשהדבר הזה לא עובד כמו שצריך, אם בגלל אפילפסיה, או אם בגלל גידול, או כל מיני כאלה, אז לפעמים אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו לא נמצאים בתוך הגוף שלנו, אלא אנחנו נמצאים מאחורה, או אנחנו נמצאים מקדימה, או אנחנו נמצאים במקום אחר, וקשה לנו לדעת איפה אנחנו נמצאים. אז אני רק אגיד במילה אחת עוד הדבר הזה, ניסויים בעצם שנעשו, אתם עכשיו אולי לא מאמינים לי, אתם אומרים זה שטויות, זה לא יכול להיות, זה אנשים מדמיינים, אפשר בעצם לגרות את האזור הזה עם אלקטרודה במהלך ניתוח, למשל, כשבן אדם ער, אפשר למשל לקחת אלקטרודה וממש לגעת באזור הזה ולגרות אותו בצורה חשמלית, וכשעשו את זה לאנשים, אז בעצם כל הדברים שתיארתי לכם בשקף הקודם, אנשים דיווחו שהם חווים את זה עוד פעם. כשאנחנו מגרים בצורה ספציפית את אותה נקודה עם אלקטרודות חשמליות. וכמובן שאנחנו יודעים שלא מדובר באיזושהי הזיה או איזשהו כפיל, אלא בעצמם. כי הם מדווחים, כשאנחנו מגרים את אותה נקודה, הם מדווחים על בן אדם שנראה בגובה שלהם, בגיל שלהם, תואם למגדר שלהם, גבר או אישה וכולי. עוד דבר שיכול להשפיע על הייצוגים של הגוף, זה בעצם כל מיני אשליות. אשליות גופניות זה משהו שאנחנו משתמשים בו במעבדה, בשביל לחקור את הגבולות, את הגבולות של ייצוג הגוף. אז יש כאן, אני אעבור בזריזות על כל מיני דברים שכבר תוארו בספרות. אז יש לנו בפאנל A, מה שאתם רואים זה אשליית הפינוקיו. אשליית פינוקיו, לוקחים בן אדם, מכסים לו את העיניים, מבקשים ממנו כל הזמן ללחוץ על האף, ככה בצורה קבועה, אבל שמו לו כאן ביד איזשהו מין
אלקטרודה כזאת חשמלית שנותנת רטט כל פעם שהוא עושה את התנועה הזאת. הרטט הזה גורם לבן אדם לחשוב שהיד שלו ישרה ולא מקופלת, ואז כשהדבר הזה קורה בצורה מסונכרנת עוד ועוד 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 ועוד, נוצרת תחושה של אחד מהשניים, או שהאף שלי מאוד ארוך, או שהאצבעות שלי יתארכו, או משהו כזה, ובעצם ייצוג הגוף שלנו משתנה. את ניסוי ב', מה שאתם רואים בפאנל הימני, אתם יכולים גם לנסות עם עצמכם, זה גם אשליה מאוד מאוד דומה, מישהו יושב, עם היד הדומיננטית הוא נוגע באף, עם היד הפחות דומיננטית הוא נוגע באף של מישהו יושב לפניו, וככה כשעושים את זה בצורה סינכרונית, לאט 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 ייצוג הגוף שלנו משתנה, ואנחנו מתחילים יותר ויותר להרגיש כאילו שהאף שלנו הוא באורך, הוא מאוד מאוד ארוך, הוא מגיע עד למקום הזה, זאת אומרת התחושה בין הידיים משתנה. וזהו, השליות גופניות כאלה יכולות להיות גם על כל הגוף, כמו שאתם רואים ב-C, מה שקורה ב-C, בן אדם מדגדג, עושה ככה עם היד, משהו שנמצא לפניו, ויש לו משקפיים, שמקרינות לו סרט שמצולם מאחוריו, שבסרט הזה מישהו מדגדג אותו בגב. ואז מה שקורה זה שעוד פעם, כשהדבר הזה מתבצע בצורה מסונכרנת, אז בן אדם פתאום לאט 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 מאבד את המקום שלו, והוא חושב שאו שהוא נמצא יותר קדימה, או שהוא נמצא יותר אחורה, אבל הוא מאבד את את המיקום שלו במרחב, בגלל שהוא מדגדג מישהו, אבל הוא רואה כאילו מדגדג את עצמו. אתם מבינים למה אני מתכוון, נכון? זה די ברור מהציור. ומה שכתוב, מה שרואים בפאנל האחרון, זה גם, זה אשליה מאוד מפורסמת שנקראת אשליית יד הגומי או הרבר הנד, שבו בעצם לוקחים את מבקשים בן אדם לפרוס את שתי הידיים שלו, יד אחת נמצאת מחוץ לשדה הראייה שלו, ובמקומה מניחים על הכתף יד גומי. ואז מה שקורה זה שמי שמעביר את הניסוי, מתחיל ללטף את יד הגומי ואת היד האמיתית שהוא לא רואה ביחד, ככה ביחד, מלטף אותה בעדינות, נוגע בכל מיני מקומות, אבל תמיד באותו זמן ובאותו מקום. ולאט לאט האדם מרגיש שכאילו היד שהוא כן רואה, שהיא לא היד שלו, יד גומי, היא באמת היד שלו. ואז רואים למשל, כשאנחנו מכאיבים ליד הזאת, או מכים בה עם פטיש, אז בן אדם מדווח על תגובות של בעלה, של כאב וכולי. כי אנחנו יכולים לשנות את הייצוג של הגוף. אז כמו שאתם רואים, הגוף שלנו או המוח שלנו מספק לנו הרבה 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 דוגמאות של ייצוג גופני במרחב, ולא רק אחד כמו שנהוג לחשוב, אלא הוא משתמש בכל מיני סוגים כאלה, יש כפילות שהיא built in, אבל אני לא רוצה לדבר רק על הגוף, אלא אני רוצה לדבר על דברים נוספים. אז בניסוי שפרופסור שאני עובד איתו, שחר ארזי, עשה לפני כמה שנים, הוא לקח בעצם אנשים צעירים, בדוגמה זה כמובן סימולציה, אילוסטרציה של ג'ורג' קלוני, אבל זה לא משנה, זה יכול היה להיות כל בן אדם אחר. ומה שהוא ביקש מהם לעשות זה בעצם לנדוד בזמן, בראש, לראות את עצמם עוד 10 שנים קדימה, או עוד 10 שנים אחורה. ומנקודת הזמן החדשה הזאת, אם זה בעתיד או אם זה בעבר, הוא ביקש מהם פשוט להסתכל על רשימה של אירועים, כמו קיבלתי רישיון, עליתי לתיכון וכולי וכולי, החתונה, התחתנתי, לא משנה, ולהגיד ביחס לנקודת הזמן החדשה, לאן שכביכול קפצתי, האם זה קרה לפני או אחרי. ומה שרואים פה בעצם, אני, כשעשו את הניסוי הזה ועשו אותו תחת הדמיה, מה שבעצם מאפשר לנו לראות איזה אזורים במוח עובדים, אז ראו שוב את האזור שדיברתי עליו קודם, אותו טמפורו-פרייטל ג'אנקשן, שבעצם מאפשר לנו לייצג את המקום שלנו לא רק במרחב, לא רק מבחינה גופנית, אלא גם בזמן. כשאני נודד קדימה בזמן, או אחורה בזמן בראש, מה שמאפשר את זה זה אותו מרכז שדיברתי עליו קודם. זאת אומרת, ייצוגים שלי, אבל בזמנים אחרים. מאפשר לי במרכאות לנוע בזמן, בראש. הדרך שבה אנחנו במעבדה ניסינו או רצינו להכליל את הדבר הזה ולא לדבר רק על המרחב שסביבנו או רק על הזמן, רצינו לעשות משהו קצת יותר רחב ולראות איך בעצם המוח שם אותנו ביחס לדברים אחרים בסביבה שלו, בחיים שלו. והתמקדנו בשלושה אזורים, שלושה בוא נגיד תחומים. אז אחד זה אירועים בזמן, השני זה המרחב הפיזי שלנו, כן, אני נמצא פה, אני יודע שאני נמצא בתוך הסינמטק, אני יודע שאני קרוב למשכנות שננים, העיר העתיקה, מרכז העיר, אני יודע בדיוק איפה אני נמצא,
בנוסף, במרחב החברתי שלנו, כן? אני קרוב יותר לדני מאשר לדנה, ואני לא אוהבת וכולי וכולי, לכל אחד יש את המרחב שלו. ותכננו ניסוי שבעצם בדק איזה אזורים במוח עובדים, כשבן אדם צריך לנסות לעשות את ההתמצאות הזאת, או צריך לנסות למקם את עצמו, המוח צריך לנסות למקם את עצמו ביחס לכל הדברים האלה. והאזורים שאתם רואים פה זה תמונה מ... כמו שאמרתי, ממכשיר שנקרא FMRI, שמאפשר לנו בעצם לראות איזה אזורים עובדים במוח בתגובה לאיזה משימה. אז אפשר לראות עוד פעם, בתמונה העליונה, את האזור שתיארנו, ועוד אזורים נוספים, שכל אזור זה נראה שיש לו איזושהי מומחיות. אחד יותר רלוונטי לקשר החברתי שלנו, אחד יותר אחראי על הסביבה החיצונית, וכולי. אבל זאת המערכת שאנחנו מאמינים שבעצם דואגת למקם אותנו או לתת לנו תחושה של ביטחון במקום שבו אנחנו נמצאים. אבל לא רק מקום הפיזי, כמו שאמרתי, אלא גם בזמן. אני התעוררתי בבוקר וידעתי שיש לי הרצאה, וידעתי שזה עוד כמה זמן, וידעתי שאתמול היה אתמול, ולפני שנה היה לפני שנה. ויש אנשים במצבי מחלה למשל, שאצלם הרצף הזה, או המיקום שלהם ביחס לכל אחד מהדברים האלה, הוא לא קבוע, הוא משתנה, והוא לא תמיד עובד כמו שצריך. ולמה זה מעניין? למה אני מספר לכם את זה? ב-2001 היה גילוי מאוד מאוד מרעיש בתחום של מדעי המוח. אני אספר לכם משהו שאולי לא ידעתם, אבל המוח שלנו צורך 20% מהאנרגיה שאנחנו מכניסים לגוף, הולך למוח. בסדר? אז כל מי שמנסה לעשות כל מיני דיאטות וזה, תדעו שצריך לחשוב הרבה, ואז אולי זה יצליח. אבל באמת 20% מכל האוכל וכל האנרגיה שיש לנו, המוח משתמש בה, ולא ידעו הרבה שנים למה זה. המוח לא צריך כל כך, כל כך, כל כך הרבה אנרגיה לתפקוד השוטף שלו. וב-2001, בעקבות כל מיני פיתוחים טכנולוגיים, גילו איזושהי רשת שעובדת כמעט כל הזמן. כשאנחנו חושבים, חולמים בהקיץ, כשאנחנו עסוקים בעצמנו, כשאנחנו יושבים לבד, כל פעם שאנחנו לא עושים איזשהו משהו שדורש את מלוא תשומת הלב, יש רשת שנקראת באנגלית, ה-default mode, או הרשת ברירת המחדל, והיא תמיד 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 עובדת. ומה שאני רוצה להראות לכם, או לשכנע אתכם, זה שהרשת הזאת מאוד מאוד מזכירה את מה שאנחנו ראינו מקודם, כשאנחנו ביקשנו מאנשים לעשות משימה שקשורה באוריינטציה. ולכן מה שאני הולך להציע לכם ולסיים את החלק הראשון של ההרצאה, חלק התשובות נקרא לו, זה שהמוח שלנו כל הזמן בעצם ממקם אותנו באזורים שונים, מניע אותנו בזמן קדימה ואחורה, שם אותנו בהקשרים חברתיים אחרים. אנחנו לא מרגישים את זה, אבל המוח כל הזמן עסוק בסימולציות, כל הזמן עושה את זה, כדי שבעצם הרגע הבא שאנחנו חווים, או המחר שלנו, או המחרתיים, יהיה לנו הרבה יותר קל, הרבה יותר אפשרי, הרבה יותר נגיש, שאנחנו לא נלך לאיבוד בתוך עצמנו. והקשר הזה בין אותה מערכת שפועלת כמעט תמיד, והדמיון של הרשת הזאת, ומה שמצאנו קודם לכן, זה בסופו של דבר מה שאנחנו... שוב, לא הצגתי את כל מכלול הראיות, אבל מה שאנחנו מאמינים, שבאיזשהו מקום מצביע על זה שהמוח, כמו שאמרתי בהתחלה, וכמו שאנחנו רואים הרבה מאוד בסרטים של גיבורי על, מייצר לנו כל הזמן, הוא כל הזמן עסוק, בלעשות איזשהו תמונות מצב, שהן דמיוניות חלקם. מה יקרה מחר, מה יקרה עכשיו, מה יקרה בעוד דקה, מה יקרה אם אני אפגש עם האיש הזה, עם האיש הזה. עכשיו, זה דברים שקורים כל הזמן, הם לא בהכרח יקרו במציאות, רובם לא יקרו, אבל המוח כל הזמן עושה את זה כדי לתת לנו תחושה של רצף. אז זה החלק הראשון, ועכשיו נעבור לכל מיני שאלות שקשורות, אחרי שראינו את כל הדבר הזה והבנו שהמערכת הזאת ש... יותר מאוחר התגלה שהיא קשורה לזיכרון וקשורה לדמיון וקשורה להרבה מאוד דברים שקשורים בעצמי שלנו, בזהות שלנו. אני רוצה לעבור לחלק השני ולדבר קצת על הבעיה הזאת, הבעיה שעומדת בפנינו, על שאלות שעדיין נשארו פתוחות בכל מה שקשור לזהות. אז הנה שקף התחלה נוסף, ספיידרמן ובעיית הזהות. כשבעצם הבעיה הזאת במילים פשוטות, שואלת
מי אני או מי אתה, או איך אני יודע שאני, זה אני. ואני יודע שזה נשמע לכם אולי קצת מטופש, אבל עוד רגע אני אראה דוגמאות למה השאלה הזאת היא לא כל כך טריוויאלית. ובטח לא טריוויאלית כשאני מסתכל על המוח. טוב, אז מי אני? אתם כבר שמעתם חלק ממה שאמרו. יוראי רון, אני סטודנט לרפואה בשנה רביעית, אני דוקטורט בחקר המוח, וזה יכל היה להספיק. אבל אני גם בן 32, אני נשוי, גר בירושלים, במקור מהיישוב מיתר, ליד באר שבע, בדרום. ואני גם, יש לי כלב, קוראים לו דובי, הוא נסיך. אני מדריך שכבה בצופים, ליד הבית. אני ילד שני מתוך ארבעה. וגם, סתם, אני לא אמשיך, אבל באופן עקרוני אני יכול להמשיך הרבה. ואני לא יודע כמה מילים, כי לא בדקתי, אבל מעניין לחשוב כמה מילים אני צריך בשביל לתאר לכם את כל מי שאני. הכל. לא חלק, לא פה, לא שם. כל מי שאני. מה אני צריך לספר כדי שתדעו מי אני לחלוטין ותכירו את כל כולי. אני צריך לספר לכם שההורים שלי התגרשו, יכול להיות. אולי זה פרט חשוב. אני צריך לספר לכם שפעם היה לי עגיל בגבה, אולי, לא יודע. אבל תנסו רגע לחשוב כמה מילים הייתם צריכים להשתמש בשביל לתאר את כל מי שאתם. את מי אנחנו. ולמה אני שואל את זה? כי יש כאן, ששאלתי בהתחלה, מי כאן כבר ראה את הסרט, אז ספיידרמן הוא אחד הגיבורים שעשו עליו הכי הרבה סרטים. זאת אומרת, יש לו הכי הרבה סיפורים, ובעצם ההיכרות שלנו איתו היא מאוד מאוד גדולה. כמה סרטים עשו על ספיידרמן, מי יודע? אוקיי, 6, 5, שמעתי וזה, אוקיי. אז סרטים על ספיידרמן נטו, רק הוא הגיבור, הוא במרכז. יש לנו ספיידרמן 1, ספיידרמן 2, ספיידרמן 3, אחר כך היה ספיידרמן המופלא, ספיידרמן המופלא 2, ספיידרמן הומקאמינג או חוזר הביתה, אני לא יודע איך קראו לזה בעברית. יש את הסרט שאתם תראו היום, ויש עוד אחד שיגיע עוד כמה חודשים. בסדר? אז בינתיים יש לנו 7, ועוד אחד בדרך, ועדיין, למרות שיש כל כך הרבה סיפורים וכל כך הרבה דברים, עדיין נראה שיש עוד מה לספר. אנחנו לא יודעים לגמרי, לחלוטין, את כל מה שאפשר לדעת על ספיידרמן. אנחנו לא יודעים מי הוא ספיידרמן לגמרי. מבחינת הסיפור ומבחינת הכפילות, בואו נראה אתכם. יש כאן את סופרמן, איירון מן, ספיידרמן ובטמן. מי יוצא דופן מבין הרשימה הזאת? רגע, בוא נעשה את זה בערימת יד כדי שאני אוכל לדעת. כן, אתה. רגע, שנייה. חבר'ה, שנייה רגע. כן, אני איתך. מי יוצא דופן מבין הארבעה? חזק. רגע, חברים, אני לא שומע. שנייה. אין לנו עוד הרבה, אז עוד רגע, אנחנו זה. יש כאן, איך השם שלך רק? כי פספסתי. יובל? אוקיי. אז התשובה שקיבלנו היא אחת אומרת של כל אחד באיזשהו מקום הוא יוצא דופן, לכל אחד יש משהו אחר, וזה נכון. אני מכוון למשהו ספציפי שקשור לסיפור של האנשים האלה, או לתחושת הכפילות שהם חיים איתה. יש משהו מאוד מיוחד באחד מהם. יש מישהי עם האדום שם, אבל אני לא בטוח שאני אשמע אותך. שאין לו? אוקיי. יפה, נחמד. למרות שאני מאמין שכל אחד מהם בשלב מסוים כבר נחשף בפני העולם, אבל אני אגיד לכם מה אני חושב. אני חושב שמי שהכי יוצא דופן מכולם, זה דווקא סופרמן, ואני אגיד לכם למה. אני אגיד לכם למה. אני אסביר לכם למה אני מתכוון. היי, שנייה. כשספיידרמן, בסדר? כשספיידרמן מתעורר בבוקר, הוא לא ספיידרמן. הוא פיטר פארקר. פיטר פארקר, או לא משנה, אתם תכירו היום עוד הרבה מאוד ספיידרמנים אחרים, אבל כשהוא צריך לשים מסכה או תלבושת, ואז הוא הופך להיות
ספיידרמן, כנ"ל באטמן וכנ"ל איירון מן. אבל סופרמן, הוא תמיד היה סופרמן. המסכה שהוא שם, זה מסכה של קלארק קנט, של האיש הרגיל. וזה שונה ממה שאחרים עושים. כל האחרים בעצם צריכים לשים מסכה בשביל להיות הגיבור. סופרמן, הוא נולד ככה. המסכה שלו זה המסכה של האיש הרגיל. הכפילות שבו היא כפילות הפוכה. הוא תמיד גיבור, אבל כשהוא רוצה להסתובב בחברה, הוא צריך לשים משקפיים, ואז כולם משחקים אותה כאילו שהם לא יודעים מי הוא. אבל בעצם די ברור. אז מקודם שאלתי אתכם כמה מילים צריך בן אדם, נניח שהיו לו את כל המילים בעולם, כמה מילים הוא צריך בשביל לתאר מי הוא. וזו שאלה טריקית, כי השפה שלנו בעצם, כשאני מנסח שאלות בעברית או באנגלית או לא משנה מה, אני נתקל בכל מיני בעיות שקשורות בשפה. השפה שלנו לא תוכל אף פעם להכיל את כל מה שאנחנו רואים או את כל מה שאנחנו חווים. והדבר הזה מוגדר טוב על ידי מה שנקרא פרדוקס הערימה. מה זה פרדוקס? פרדוקס זה כשיש משהו שבעצם הסיבה שהוא אמיתי זה בסופו של דבר הסיבה שהוא לא אמיתי או לא אפשרי. למשל מסע בזמן, בסוף הסרט, מי שכאן יהיה מספיק סבלני לחכות אחרי הכתוביות, אחרי כל הכתוביות המשעממות של מי עשה אפקטים ומי עשה פה ומי עשה שם, בסוף אתם תראו שיש גם אלמנט של מסע בזמן בסרט שאתם תראו היום. אבל בגדול, המסע בזמן זה דוגמה טובה לפרדוקס, כי למשל אני, עוד כמה שנים, ממציא מכונת זמן, נכנס לתוך המכונת זמן, חוזר לעבר, פוגש את סבא שלי, נותן לו מכה בראש, הורג אותו, ואז מה שקורה, סבא שלי לא פוגש את סבתא שלי, אני לא נוצר, אין מכונת זמן, אם אין מכונת זמן, לא חזרתי לעבר, סבא שלי חי, הוליד אותי, אני בניתי מכונת זמן, חזרתי לעבר, והדבר הזה בעצם הוא לא אפשרי, כמו שאתם מבינים. אז זה דוגמה לפרדוקס אחד. הפרדוקס שמוצג פה, הוא משהו אחר, קחו, דמיינו רגע ערימת חול, את הערימה הזאת, ואני שואל אתכם את השאלה הזאת. אם תיקחו גרגר חול אחד מהערימה ותציעו הצידה, זה עדיין תהיה ערימת חול? כן. אוקיי, אז תיקחו עוד אחד ותזיזו הצידה, זה עדיין ערימה? כן. למעשה, יהיה לנו מאוד קשה לדעת מתי זה מפסיק להיות ערימה, אבל אם ניקח את הקיצון השני, אם אני אקח גרגר חול אחד, ואני אניח אותו פה במרכז הבמה, אני אשאל אתכם, האם זאת ערימה? אתם תגידו לי לא. לא, כי זה גרגר חול אחד. ואני אשים גרגר חול אחד קטן לידו, ואני אשאל אתכם, עכשיו זאת ערימה? ואתם תגידו, לא, זאת לא ערימה. אבל מתישהו, ברור לכולנו שמתישהו זה כן הופכת להיות ערימת חול, וברור לנו שאם אנחנו מורידים ממנה גרגרי חול, מתישהו היא תפסיק להיות ערימה, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק להגיד מה זה, איפה זה. כי אין לנו יכולת, השפה שלנו היא מוגבלת ביכולת שלה לייצג את העולם. ולכן השאלה ששאלתי לגבי כמה מילים צריך בשביל לתאר את עצמי, היא שאלה לא פיירית, כי אי אפשר לענות עליה. אבל בוא נדבר היום על שאלות. ספיידרמן, או פיטר פארקר, כמו שאתם רואים פה, הכפילות הזאת שחוזרת. מה בעצם הבעיה? למה זה בעיה בכלל? אז הבעיה היא כזאת, אנשים שאלו הרבה מאוד לאורך השנים, האם אני יכול להיות בטוח שאני אותו אדם, כמו שהייתי כשנולדתי? זאת אומרת, לפני 10 שנים או אתמול, האם אני אותו אדם? עכשיו, עוד רגע אני אחדד את השאלה, כי כרגע זה נראה לכם כן, ברור שאתה אותו אדם, אבל עוד רגע נראה למה זה לא כל כך ברור. השאלה היא, האם מדובר על אנשים אחרים לחלוטין, שחיו פשוט בהרבה נקודות זמן, ויש משהו שמאחד ביניהם, אבל זה אנשים שונים לחלוטין, או שיש איזשהו משהו שמקשר בין כל השלבים האלה, והופך אותו לישות אחת ויחידה. ודברים שיכולים לגרום לנו לחשוב על זה, שקשורים למוח, זה למשל אובדן זיכרון. אם מישהו חס וחלילה יוצא היום מחוצה מהסינמטק, לא מישהו מהקהל, אבל מישהו שאתם מכירים, יוצא החוצה, וחס וחלילה פוגעת בו מכונית, והוא מאבד את הזיכרון שלו לחלוטין, נשאלת השאלה, האם הוא נשאר אותו אדם? וזו שאלה שאתם צריכים לחשוב עליה, האם את בן אדם הזה נשאר אותו אדם? אז יש כל מיני דברים כאלה שיכולים לקרות, ואנחנו נדבר על כל מיני דוגמאות כאלה, אבל קודם כל על מה אנחנו מדברים. אז קודם כל אני רוצה לדבר איתכם על שני דברים, קודם כל יש זהות שנקראת זהות איכותנית, לשני דברים יש בדיוק את אותו סט של תכונות, כן? מיכל ודני חבשו את אותה מסכה בפורים, בסדר? הם לא חבשו את אותה מסכה... 5 דקות? סבבה. הם לא חבשו את אותה מסכה ספציפית, אבל הם התחפשו לאותו דבר. אבל זהות הכמותית היא אומרת, א' וב' הם דבר אחד. זאת אומרת, פיטר פארקר וספיידרמן הם אותו אחד. אין שניים שונים, הם אותו אחד. או דני וירון אוהבים, או מאוהבים באותה ילדה. הזהות האישית, כשאני מדבר על הבעיות האלה, אני מדבר על הזהות הכמותית. זאת אומרת, האם אני
זה לא האם אני בדיוק מי שהייתי לפני 10 שנים. ברור לכולנו שאנחנו לא אותו, אנחנו לא בדיוק מי שהיינו, השתננו, גדלנו, הקול שלנו השתנה, אנחנו נראים אחרת. אבל השאלה היא האם אני אותו אדם או שמדובר באנשים שונים. ונתחיל לפתור את זה, אין לנו הרבה זמן, אז אני אעשה את זה מהר. נתחיל, כדי לענות על השאלה הזאת, נתחיל לדבר על חפצים. אני אתן לכם את הסיפור הזה. הספינה של תזאוס, תזאוס בעצם היה גיבור יווני שיצא לקרטים, יצא מקרטים לאתונה בשביל לחסל את המינוטאורוס, שזה איזשהו יצור חצי אל וחצי שור. וכשהוא חזר עם הספינה, שאתם רואים אותה משייטת לכם על על המסך, אז שמרו אותה בכל קודש הקודשים שכולם יוכלו לראות, והיא שרדה כמעט 1,000 שנים. אבל, הספינה הזאת התבלטה לאט לאט, ומה שעשו זה שבעצם צוות של נגרים, כל הזמן כשאיזושהי קורת עץ הרכיבה, הוא הוציא אותה ושם קורה אחרת במקומה, שנראית בדיוק אותו דבר, אבל שם אחרת במקומה. ואחרי 1,000 שנים שהספינה הזאת עומדת בנמל, לא נשארו בה אף אחת מהקורות המקוריות. כל החלקים של הספינה הזאת הוחלפו. ונשאלת השאלה, האם הספינה הזאת, שאתם ברור לכם שהיא הייתה פעם הספינה של תזאוס, האם היא עדיין הספינה של תזאוס או לא? בגלל שהחליפו בה את כל הקורות. מה אתם חושבים? שלא? זה לא אותם קורות, זה דבר אחד, אבל הספינה לא שינתה את המקום שלה, זאת אומרת, הדברים בה הוחלפו בהדרגה. תזאוס נסע בספינה הזאת וחזר. היא שמרה על אותה הצורה. אז יש אומרים שזו היא ויש אומרים שזה לא היא, והסיבוך שנותנים לדבר הזה זה שמישהו בעצם שמר את כל הקורות האלה במחסן, ואז אחרי 1,000 שנים הוא בנה מהקורות המקוריות, הוא בנה מחדש את הספינה והעמיד אותה ליד הספינה שכרגע נמצאת בנמל, ואז עוד פעם עולה השאלה, מי מהם ראוי שתיקרא הספינה של תזאוס? זאת שהגיעה באמת חזרה מהמסע ולא זזה, או זאת שנבנתה מחדש על בסיס הקורות של הקודמת. ועכשיו אני אקצר כי אנחנו צריכים לסיים, אבל בגדול יש הרבה אנשים שחושבים שאפשר לראות בני אדם בדומה לספינה הזאת. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל רוב התאים בגוף שלנו משתנים או מתחלפים, מתים ונוצרים ומתחלפים באחרים, ככה שמרגע שנולדנו ועד היום, כמעט ואין שום תא בגוף שנולדנו איתו. כמעט כל התאים בגוף שלנו התחלפו, בסדר? המעיים שלנו, למשל, התאים של המערכת הפנימית, מערכת העיכול, מתחלפים בקצב מטורף, מאוד מהיר. עניין של כמה ימים או כמה חודשים, ויש לכם מערכת עיכול חדשה לחלוטין. אבל אנחנו לא חדשים לחלוטין, נכון? זה נראה שכאילו ההמשכיות הזאת, זה שזה קרה בהדרגה ולא בבת אחת, זה משהו שדואג שאנחנו נשאר כמו שאנחנו. אז זה לא כל כך פשוט, כי כמו שאתם רואים וכמו שקומיקס מלמד אותנו, לפעמים יש שינויים דרמטיים בגוף, או כל מיני ניסויים מחשבתיים, ואם אני חוזר למה שהראיתי לכם קודם לכן, אז קל לנו לחשוב או נוח לחשוב שהזהות שלנו היא לא נמצאת בגוף שמתחלף ומזדקן, אלא הזהות שלנו נמצאת בתוך המוח, ואם הייתי יכול לכאורה לקחת את המוח שלי, להוציא אותו ולשים אותו בגוף של מישהו אחר, אז רוב הסיכויים, זאת אומרת מבחינת המחשבה, שהמישהו אחר הזה היה הופך להיות אני. ואם הייתי לוקח את המוח שלו, אז אני הייתי הופך להיות מישהו אחר, בגוף אמנם לא שלי, אבל העובדה שאנחנו יכולים לחשוב על דבר כזה, מידע על זה שההמשכיות הגופנית הזאת היא לא מספיקה בשביל לפתור את הבעיה. טוב, אז אני אסיים עם מקרה אחד קטן, כי באמת אני חייב לשחרר אתכם. אנחנו לא נספיק לדבר על כל הפתרונות וכל הבעיות, אבל אני אספר לכם על מקרה אחד קטן, שמראה לנו או חידד בזמנו, שהזהות שלנו, מי שאנחנו, זה דבר מורכב שנמצא בתוך הראש. פיניאס גייג' היה עובד רכבת ב-1848, הוא היה צריך לפוצץ איזושהי מסילת רכבת בחלק מהעבודה שלו, ומוט רכבת נכנס לו לתוך הראש, כמו שאתם רואים כאן, ולהפתעתם הרבה של כולם, הוא לא איבד את ההכרה, הוא נשאר בהכרה, הוא ראה, הוא שמע, הוא הביא את עצמו לרופא, ועשו לו איזשהו ניתוח קטן והוציאו את הדבר הזה מהגוף שלו, אבל מה שקרה אחר כך, זה שבעצם
פיניאס גייג' שהכרנו כבר לא היה פיניאס גייג' שחזר מהרופא. הוא השתנה לחלוטין, בכל, כמעט בכל סט התכונות שלו, הוא הפך להיות ילדותי מאוד, מאוד מאוד רגזן. הוא אמנם תפקד כמו שצריך, אמרתי לכם, השמיעה לא נפגע, הראייה לא נפגע, אבל משהו בו השתנה לבלי היכר, וזו הייתה פריצת דרך בחקר המוח, כשהבינו שחלקים אחרים במוח משרתים תפקידים שונים. אז זהו, אז אני אשחרר אתכם עכשיו, למרות שיש עוד כל מיני דברים לדבר עליהם, ועוד כל מיני דברים מעניינים לגבי מי אנחנו ואיך אנחנו בטוחים שאנחנו זה אנחנו, אבל מי שזה מעניין אותו, אז כמובן יש גוגל היום ואפשר להסתכל על בעיית הזהות בגוגל ולקרוא, יש עוד הרבה דברים מעניינים, אני מקווה שבזמן הקצר שהיה לנו נהניתם והחכמתם מעט, ותודה רבה.